השלישי של כלל, כל טכנולוגיה, אם היא מתקדמת במידה מספקת, אי אפשר להבחין בינה לבין קסם, זה דבר שצריך לזכור. כשאנחנו מדברים היום על טכנולוגיה ומדע בשדה הקרב המודרני, יש הרבה מאוד דברים שהם ממש נראים ברמה של קסמים וקשפים. אין שם לא קסם ולא כישוף, יש שם הרבה מאוד שכל, הרבה מאוד מדע והרבה מאוד עבודה. אם נלך קצת אחורה, אז היו כל מיני פיתוחים טכנולוגיים כאלה ואחרים, שהתבססו על ניסיון, על ניסוי ותהייה, פחות על מדע, לפחות בשנים הראשונות, תקופת היוונים, ואז הדבר שמכונה אש יוונית, איזושהי תערובת דליקה, שכוללת, אנחנו יודעים היום, על פי כל מיני חומרים שהשתמרו, כתובים, כללה הרבה מאוד גופרית, וכל מיני חומרים מצמיגים, שהופכים את התערובת למשהו דביק. אבל כולכם מכירים מסרטים את הדבר שנקרא להביור, נכון? משהו שיורה להוואות, ובדרך כלל שמים שוב חומר בפנים שעושה את התערובת צמיגה ודביקה, כדי שלא סתם תחליק מהאובייקט הזה, והיוונים השתמשו בזה גם באופן קרקעי וגם בספינות, כאשר פשוט היו דוחפים איזושהי בוכנה פרימיטיבית כזאת ומעיפים החוצה את החומר הדליק, כדי להציט אוניות של הצד השני. מי שנכנס עמוק מאוד לתחום הטכנולוגיה המתקדמת כבר לפני הרבה מאות שנים, היו הסינים, כאשר בסין הומצא חומר שאנחנו משתמשים בו עד היום להרבה מאוד יישומים, ולחומר הזה אנחנו קוראים אבק שריפה, סך הכל תערובת של שלושה כימיקלים, כאשר הסינים היו הראשונים לפתח את אבק השריפה בהתחלה לצורך שיגור של זיקוקים, לצורכי חגיגות ופולחן וכל מיני דברים בסגנון הזה, עד שמישהו העלה את הרעיון למה לא להשתמש בכוח הזה של אבק השריפה להעיף כל מיני דברים. עכשיו, אבק שריפה הוא בעצם דלק רקטי וגם חומר נפץ, תלוי מה אנחנו עושים איתו. אם אנחנו נסגור אותו חזק באיזושהי קופסה, מקרטון, מבמבוק, ממתכת, לא משנה מה, ונכניס פנימה איזשהו פתיל, ואין מקום שהגז, ברגע שהלהבה תגיע פנימה, יוכל לצאת החוצה, אז יתפוצץ. ואם אנחנו נשים פתח מסוים, אז יעוף, ואז אנחנו קוראים לזה רקטה. והסינים המציאו את אבק השריפה בערך לפני 1,000 שנה, ורקטות, יש לנו תיעוד מוסמך, מלפני 800 שנה, כשאנחנו מדברים על רקטות בתקופות העתיקות, אז זה משגר רב-קני, הרבה מאוד רקטות נמצאות בתוך איזושהי תיבה, הייתה גם גרסה ידנית, אתם רואים, אפילו עם רצועות נסיעה, זה ממש כמו היום. הדברים האלה היו, לפחות בשנים הראשונות, מסוכנים למפעילים, לא פחות מאשר לצד השני, בעקבות הרבה מאוד פיצוצים כאלה ואחרים. רקטות עברו גלגולים מסין לקוריאה, ליפן, הגיעו גם להודו, כאשר בהודו היה מפגש בין שתי תרבויות, אחת טכנולוגית לפחות כך נתפסה, אנגליה, שבעיקר השליטה את העוצמה שלה באמצעות חיל ים, ואז כוחות רגליים וכולי, אבל ההודים היו להם מספר הפתעות, ואחת ההפתעות היו מספר קרבות שהבריטים הובסו בהן, ואתם רואים שפשוט חוברו חרבות לרקטות כאלה ואחרות, זה מאוד הרשים את הבריטים, והם תפסו גם כמה רקטות כאלה, ולאחר מכן השתמשו בזה בעצמם, והחל מהמאה ה-18 היה בחלק מיחידות התותחנים של אנגליה, רקטות מהסוג הזה. מי שנמצא בלונדון יכול לראות רקטות כאלה, מקוריות אמיתיות מהתקופה ההיא, ויש לי איזה קטע סרט להראות לכם, סרט דרמטי שהוא סרט קוריאני, אז אני רוצה להראות לכם את זה, כיוון שכשאנחנו מדברים על שימוש במדע לצרכים של לוחמה וטכנולוגיה צבאית וכולי, אחד הדברים שאנחנו תמיד רוצים לראות כשאנחנו מדברים על נושאים של לחימה, אנחנו בראייה מודרנית, פחות מעניין אותנו לספור בסוף כמה הרוגים יש בצד השני, מה שהיה לאורך רוב ההיסטוריה, אלא אנחנו רוצים לשבש את הצורה שבה היריב שלנו פועל, ואם אנחנו נצליח לנטרל את היעילות שלו ככוח לוחם, אז בעצם אנחנו ביצענו חלק גדול מהמטרות. אז כשאנחנו מדברים על טכנולוגיה מתקדמת ועל הפתעות מדעיות כאלה ואחרות בתחום הביטחוני, אנחנו בין היתר רוצים לגרום להפתעה,
בצד השני. אז זה קטע של סרט שמתאר את ההפעלה הראשונה של נשק רקטי שהופעל על ידי קוריאה במלחמתה מול יפן.